ניצולים ומצילים יקרים, בני משפחה, קהל הצופים. אני מתכבד לפתוח את טקס הענקת אות המציל היהודי הווירטואלי ביום הזיכרון הבינלאומי לשואה ולהנחות את הטקס. My name is Alan Schneider, and I serve as director of the B'nai B'rith World Center in Jerusalem and a member of the committee to recognize the heroism of Jewish rescuers during the Holocaust, where I coordinate the Jewish Rescuers Citation Subcommittee. Shmi Alan Schneider, ואני משמש מנהל המרכז העולמי של בני ברית בירושלים וחבר הוועדה להוקרת גבורתם של המצילים היהודיים בשואה. שני הגופים שעומדים מאחורי אות המציל היהודי. אני גם משמש מזכיר תת הוועדה לעניין האות. אות המציל היהודי נוסד בשנת 2011 במטרה לתקן את התודעה הציבורית המודעת, כאילו לא עסקו יהודים בהצלת אחיהם בתקופת השואה. עד היום הוחלט על הענקת האות לכבוד 344 מצילים שפעלו בגרמניה הנאצית, בבנות בריתה ובארצות כיבושיה, שבהם נרדפו היהודים בתקופת השואה. צרפת, הונגריה, יוון, גרמניה, סלובקיה, יוגוסלביה, רוסיה, פולין, אוקראינה, איטליה, לטביה, אוסטריה, ליטא, רומניה, בלגיה, מרוקו, אלג'יריה והולנד. טקסים להענקת האות התקיימו בישראל, צרפת, הולנד, איטליה, קנדה, בלגיה, יוון וארצות הברית. It is my distinct honor to open and host this virtual presentation of the Jewish Rescuer Citation in honor of 18 outstanding men and women who went beyond the call of duty and endangered their own lives during the Holocaust to save the lives of others. The citation has been presented since 2011 to help correct the misconception that Jews did little or nothing to save their co-religionists during the Holocaust. To date, 344 rescuers who operated across Europe and North Africa in very different and evolving situations have been recognized through the citation, in life and posthumously. The citation is just one of the projects undertaken by the B'nai B'rith World Center and the committee to help correct the historical record. Other projects include a major annual ceremony at the B'nai B'rith Martyrs Forest on Holocaust Martyrs and Heroes Remembrance Day in cooperation with the Jewish National Fund. בשעה שהגרמנים ועוזריהם עסקו בניסיונות להשמדה שיטתית של יהודי אירופה, פעלו יהודים רבים נגד הגורל המר שנועד להם, והסתיים ברציחתם של 6 מיליוני יהודים. מאות אלפי יהודים לחמו בצבאות הברית ובשורות הפרטיזנים, התמרדו בגטאות והתקוממו במחנות ההשמדה. אחת התופעות של הגבורה היהודית בשואה, תופעה שהוצנעה ביותר, היא זו של יהודים שהצילו יהודים אחרים תוך סיכון עצמי רב. מתוך העיסוק האינטנסיבי בנושא הזה במשך כ-20 שנה, לא אגזים אם אומר שהצלת יהודים בידי יהודים במהלך השואה התקיימה בהיקף רחב באופן מפתיע. אמנם מדי פעם הוא הגיח מפי חוקרים והיסטוריונים ומעידויות אישיות שהתפרסמו, אך הוא לא זכה לכותרת מיוחדת וודאי לא להתייחסות הראויה. כפי שקבעה חוקרת השואה בלה גוטרמן, זהו פן נוסף ובלתי מוכר דיו בחקר התגובה היהודית בתקופת השואה. בשנת 1953 החליטה מדינת ישראל בחוק הזיכרון לשואה ולנבואה להטיל על מוסד יד ושם לשמש גם רשות זיכרון לחסידי אומות העולם, אשר שמו נפשם בכפם להצלת יהודים. אך כפי שכתב חוקר השואה פרופסור יהודה באואר, לא רק לא יהודים הצילו יהודים, יהודים הצילו יהודים גם כן, ולא יהודים אף ניצלו לעתים על ידי יהודים. מבלי להמיד כי הוא זה מערך פעילותיהם של חסידי אומות עולם, ידוע כי במקרים לא מעטים היה שיתוף פעולה הדוק בין מצילים יהודיים ולא יהודיים,
ובחלק ניכר מהמקרים, היוזמה להצלה באה מצד הגורמים היהודיים. ללא שיתוף פעולה יקר זה, קרוב לוודאי שמבצעי ההצלה הללו היו נכשלים. יש לזכור כי יכולתם של היהודים לפעול הייתה מוגבלת יותר מזו של הלא יהודים, שלא נרדפו על ידי הנאצים ובני בריתם, ויש להעריך את פועלם גם לאור מגבלות אלו. אומנם מדובר בפעילות שתוצאותיה היו מצומצמות לאור ממדי הרצח האיומים, אך יש להעיר אותה ולחוקרה כתופעה עצמאית ובעלת חשיבות. נכון שלעיתים קרובות גם תושייה ואומץ ותכנון לא הועילו, אך ענייננו כאן אינו בתוצאה דווקא, כי אם בכוונות ובמעשים של המצילים. פעילותם של המצילים היהודיים היא דוגמה ומופת לסולידריות יהודית ואנושית וביטוי עליון לערכים היהודיים העתיקים, לא תעמוד על דם רעך וכל ישראל ערבים זה בזה. הפעולות הללו לא היו אוסף מקרי של אפיזודות מקומיות, אלא תופעה של מעשי הצלה שנעשו בשיטתיות ובתכנון נחושיו. הם התקיימו במדינות שונות ובהקשרים שונים. יש לציין שמדינות זרות העניקו למצילים היהודיים רבים איתורים ממלכתיים, צעד שמדינת ישראל ומוסדותיה נמנעים עד היום מלעשות. מתוך המחקר אפשר להבחין בקווי דמיון בין פעולות ההצלה שכללו ניצור פרצות בביורוקרטיה, זיוף מסמכים, הברחה, הסתרה, מילוט ואף לוחמה. לעתים נתקטו פעולות כיוזמה אישית ולעתים במסגרות מאורגנות של מחתרות וארגונים יהודיים. מאחר שפעולות הצלה רבות לא תועדו, אין הערכה ברורה להיקף התופעה, ונראה שלא נדע מעט מקרים שעבדו לנצח. הוועדה להוקרת גבורתם של המצילים היהודיים בשואה פועלת לצמצם פער של 75 שנה, שבמהלכן לא זכו גיבורים אלה לחשיפה ולהוקרה מטעם העם היהודי. לשם כך מקדמת הוועדה פעילות ציבורית בארץ ובחול, בקרב ממשל, האקדמיה, מערכות החינוך, קהילות ישראל ומוסדותיהן, וכן אצל ארגונים ומוסדות העוסקים בהנצחת השואה. מתוך מחויבות לנושא, מקיימים המרכז העולמי של בני ברית וקרן קיימת לישראל מדי שנה, החל משנת 2002, טקס ייחודי ביום השואה והגבורה המוקדש למצילים היהודיים. הטקס מתקיים בימים כתיקונם, בהשתתפות מאות תלמידים, חניכי מכינות גם צבאיות, חיילים, ניצולים, מצילים ובני משפחותיהם. האירוע הזה נמנע מאיתנו ביום השואה האחרון בגלל הקורונה, ואנחנו תקווה שלא יימנע מאיתנו גם השנה. הענקת אות המציל היהודי מתבסס על פעילות שוטפת של חברי הוועדה בליקוט ובבחינת סיפוריהם של מצילים ועל פי קריטריונים קבועים, ואני מבקש להודות להם על מסירותם למשימה וגם לכל מי שהגיש לנו מועמדים לאות. לאחר שנבחנו כל המקורות הרבים שהונחו לפנינו, הוחלט על הענקת האות לכבודם של 18 מצילים עבור המסירות, התעוזה והגבורה שגילו בהצלת יהודים אחרים בתקופת השואה תוך הסתכנות חייהם. חתומים על התעודות עורך דין דוקטור חיים כץ, יושב ראש המרכז העולמי של בני ברית, ועורך הדין אריה ברנע, יושב ראש הוועדה להוקרת גבורתם של המצילים היהודיים בשואה. אני מתכבד להזמין את אריה ברנע לשאת דברים. תודה רבה אלן, שלום גבירותיי ורבותיי. אני אפתח בכמה מילות ברכה באנגלית לטובת דוברי השפה הזאת. Dear guests, dear families, on behalf of the committee to recognize the heroism of Jewish rescuers during the Holocaust, I thank you for being here with us. We admire and cherish the memory of your dear ones who set an example for us as to the most moral and courageous behavior in the hardest of times. משפחות יקרות, דוקטור חיים כץ, יושב ראש בני ברית,
ידידי אלן שניידר, מנכ"ל בני ברית בירושלים, המרכז העולמי. אתי, מזכירת בני ברית על עמלה הרב, תודה רבה. בכל חברותיי וחבריי לוועדה. אני מבקש להודות לממליצים על המצילים, שהודות להם סיפורם הגיע לידיעתנו, ויכולנו לקבל את ההחלטה בעניין זה. דוקטור אברהם חולי, הממליץ המתמיד שלנו, דוקטור צילה הרשקו, נעמי מנוחין, רמי הוכמן, עדינה רוזנקרנץ. אנחנו מקיימים את האירוע הזה לקראת תום יום השואה הבינלאומי, 27 בינואר. האום קיבל את ההחלטה לגבי כינונו של היום הזה לפי הצעת משרד החוץ הישראלי. יש בזה שני ממדים שמקבילים בתפיסת העולם שאותה ייצגו במעשיהם המצילים עצמם. ממד לאומי שלנו, אנחנו פונים לאומות העולם ואומרים להן, מעבר ליום השואה הישראלי שקבעה הכנסת, הוא עניין פנימי שלנו, הוא קצת של תפוצות ישראל, אנחנו חושבים שאתם, כלל האומות בעולם, חייבים להכיר באירוע הזה, להעלות את זכרו מחדש מדי שנה, גם כאשר הניצולים עוד איתנו, וגם לאחר 120. אתם חייבים מבחינה מוסרית להתייחס בכבוד לזכרם של היהודים. מי שצריך יועיל להקות על חטא, על התנהגותו, על שתיקתו לפני 80 שנה, או אפילו על שיתוף הפעולה שלו עם הנאצים, שלו, של אומתו, כמובן לפני 3 דורות. וחוץ מזה, היחס שלכם למדינת ישראל אמור להיגזר גם מזכר השואה. ישראל שהיא מקלט לעם היהודי, בין היתר. אבל יש כאן ממד אחר. אנחנו אומרים לאומות העולם שהתופעות של גזענות, פשיזם, נאציזם, דיקטטורה, רדיפת מיעוטים, הן תופעות מגונות בכל זמן ובכל מקום. התופעות האלה האחרות אינן זהות לשואה, אבל יש להן דמיון לשואה. במובן של יחס לאדם, לכבודו ולחייו ולשוויון ערכו. ואנחנו מזכירים לכם את חובתכם, גם חובתנו, אנחנו הקטנים, אבל חובתכם להילחם נגד אנטישמיות ונגד גזענות לכל סוגיה, בדור הזה ובדורות הבאים. מדוע אנחנו עושים את הפעולה הזאת, חבריי לוועדה ואני? אני יחסית חדש בתוך הוועדה, עמדתי איתה בקשר לפני כן, אבל ישנם ותיקים שעוסקים בזה כבר 20 שנה. הנימוק האחד קשור עליכם, בני המשפחות. אנחנו רוצים מתוך ליבנו להביע הוקרה לגבורה של המצילים. כאשר אנחנו מצליחים לפגוש מציל שעודו בין החיים, עד 120, אנחנו שמחים מאוד. כאשר איננו מצליחים בזה, ואנחנו מגיעים באיחור, כמו ברוב המקרים בתקופתנו, אנחנו מכבדים את זכרו של האדם הגיבור הזה, דרך יצירת קשר עם משפחתו. זה מניע אחד שבוודאי משותף לכם ולנו. המניע האחר נוגע להווה ולעתיד, פחות לעבר. זו הסוגיה החינוכית. איך אנחנו מציבים את דמותם של המצילים כמופת? אנחנו רוצים שאנשים צעירים, גם מבוגרים, אבל בוודאי צעירים, ילמדו מהם. לא מפני שכל הצעירים חלילה נמצאים עכשיו בתקופת שואה נוספת. אנחנו לא חיים במצב כזה, ברוך השם. אלא מפני שההתנהגות הזו ברמה הערכית קשורה לכל ימות השנה. היא קשורה לכל המצבים האנושיים. לשאלה האם המניע המוסרי והמניע הלאומי מדריכים אותך בפעילותך, ואם אתה מוכן להסתכן בשבילה. אלה השאלות החינוכיות שאנחנו מציבים בפני הדור הצעיר, על סמך הדוגמה שהציבו בפנינו הניצולים. למה אנחנו התעכבנו כל כך כפי שאמר אלן? לא אנחנו הוועדה, אלא אנחנו העולם, אנחנו מדינת ישראל. קודם כל מדינת ישראל והעם היהודי. התעכבנו כל כך בהוקרת גבורתם של המצילים, בעיקר משתי סיבות. האחת היא שבמשך עשרות שנים שררה בישראל הציונית, וזה כינוי חיובי כמובן, התפיסה שרק מי שאחז בידו נשק תחת שלטון הנאצים ובעלי בריתם, ראוי להוקרה. מי שלא ירה באף אחד נמחק מהזיכרון הלאומי. הוא קשור לתרבות הגלותית של חולשה, של כניעה, של שתדלנות, של הליכה כצון לטבח, אבל מי שירה הוא הגיבור. וקמו יישובים רבים על שמותיהם של הגיבורים שירו, אני אומר את זה בציניות, באמת היו גיבורים גדולים. רק שלו הייתי חייב לבחור לאחור במסר העיקרי, בדגל העיקרי,
הייתי אומר לכולם, כפי שנדמה לי שגם מנהיגי הלוחמים בנשק היו אומרים, אם אפשר להציל, זה חשוב יותר. אנחנו מגנים על הכבוד הלאומי של העם היהודי, כשאנחנו אוחזים ברובה, אבל חשוב יותר להציל יהודים נרדפים. והנה קמו המצילים, ארץ אחרי ארץ, והראו לנו שהדבר למרבה התדהמה היה אפשרי, רק לפעמים. אבל עצם היכולת לעשות את המעשה מדהימה אותנו גם בתוך הוועדה, כאשר אנחנו עוסקים בזה ביום יום. כל סיפור מחדש אומר איך זה ייתכן. אני אומר משהו על היהודים שלא הצילו. שנים ארוכות כנימוק לכך שאנחנו איננו מוכירים במיוחד את זכר המצילים, אמרו לנו המוסדות, טבעי היה להציל יהודים. טבעי בשביל יהודים, כי אלה בני עמה. ואני רוצה לומר את דעתי. טבעי היה לא להציל. טבעי היה שאדם שהוא יהודי, נרדף, יעסוק בהישרדותו ובהישרדות משפחתו. לא טבעי, לא צפוי, היה להביט לא רק במראה, אם הייתה לו, ובמשפחתו, או על משפחתו, אלא להביט מסביב, למצוא יהודים שהוא מכיר ואיננו מכיר, ולפעול בכל כוחו להצלתם. זה כמעט חורג מחוקי הטבע. אין כאן שום פעולה צפויה מראש. וגם אותם מצילים, לו נשאלו 5 שנים קודם, אם זה מה שהם יעשו בעוד 5 שנים, לדעתי לא היו מעלים בדעתם את האפשרות הזאת. ואלה שניסו להציל ונכשלו, שאלה חלק מהאנשים שאנחנו מוכירים אותם היום, רצו להציל קבוצות מסוימות, ולא הצליחו לעמוד בזה, אבל השתדלו לעשות את זה. עליהם יאמר מה שאומר התלמוד במקום שאין אנשים, השתדל להיות איש. השתדל, זו חובתך, להצליח זה אולי לא בידיך, בטח בתנאים כאלה. אני רוצה לומר לכם, בני המשפחות, שזכרם של כל קרובי המשפחה אלה שלכם, שזוכים באות המציל היהודי, יעמוד בפני הציבור, ובעיקר בפני הדור הצעיר, והדורות הצעירים שיבואו אחריו, כמקור השראה, להתנהגות מוסרית בשעות משבר, ולהתנהגות מוסרית בכל יום ויום. תודה רבה, אריה. אני עכשיו פונה לדוקטור מרדכי פלדיאל, לשעבר מנהל מחלקת חסידי אומות העולם ביד ושם, ומחבר הספר המונומנטלי על הצלה היהודית, Saving One's Own, מרצה לשואה והיסטוריה ציונית בסטרן קולג', ישיבה יוניברסיטי, וטורו קולג' בניו יורק. אני פונה אליו לשאת דברים. מרדכי, בבקשה. תודה רבה, אני אגיד כמה מילים בעברית, אחר כך באנגלית. אלן שניידר, אריה ברניה, יובל אלפן, חברות וחברים. היום אנו מכונסים כמדי פעם בפעם, כדי להוקיר את מעשי גבורתם של מצילים יהודים בתקופת השואה. והפעם יש לנו בעזרת השם למעלה מתריסר מכובדים כאלה. אני רוצה להקדיש את מעט הדקות שלי לאחד מהם, שבני ברית החליט להעניק לו את האות של מציל יהודים. הלא הוא הרב חיים קרוגר. כאשר ביוני 1940 הוא הגיע במנוסה מבלגיה לבורדו בדרום צרפת, נפגש באקראי עם הקונסול הכללי של פורטוגל בעיר זו, אריסטידס דה סוזה מנדס. וניהל איתו שיחות במשך שעות ארוכות כדי לשכנעו להעניק ויזות מעבר, טרנזיט ויזות, לאלפי יהודים שגם הם הגיעו במנוסה לעיר זו. על מנת שיוכלו לחצות את הגבול לתוך ספרד ולהמשיך לליסבון שבפורטוגל, בתקווה למצוא אונייה שתיקח אותם למרחקים. והרב דיבר על ליבו של סוזה מנדס, למרות ההוראה המפורשת שקיבל הקונסול מממשלתו שלא להעניק ויזות ליהודים. לאחר לבטים רבים השתכנע הקונסול והחליט להמרות את פיו ממשלתו ולהישמע לדברי הרב קרוגר ולהעניק הויזות לאלפי היהודים ששהו בחוצות העיר. וזאת ממש בשעות שהצבא הגרמני מתדפק על שערי העיר בורדו.
הרב קרוגר ישב על יד הקונסול ועזר לו בהנפקת הוויזות על הדרכונים של האנשים. ב-1966 הניק יד ושם את האות של חסיד אומות עולם לסוזה מנדס, והיום אנו מעניקים את האות של מציל יהודים להרב חיים קרוגר, האיש שבזכותו ניצלו ממש אלפי יהודים ממוראות השואה. אני, בתור חבר ועד המנהל של קרן סוזה מנדס, אני רוצה להודות לאלן שניידר, מנהל בני ברית בישראל, על הענקת התואר. Dear honored guests, today, among the over dozen persons that we are honoring as Jewish rescuers, we also have Rabbi Chaim Krueger, the Hasidic rabbi who, in lengthy talks with Aristides de Souza Mendes, the Portuguese diplomat in Bordeaux, France, persuaded him to grant transit visas to thousands of fleeing Jews so they could escape Bordeaux days before the German army reached the city and head via Spain to Lisbon, and from there sail to safe destinations. And this, in spite of the diplomat's strict orders from his government not to grant visas to Jews. In 1966, Yad Vashem honored Souza Mendes as a righteous among the nations. And today, thanks to B'nai B'rit, we honor Rabbi Chaim Krueger as a Jewish rescuer. The man who sat next to the Portuguese diplomat and helped in stamping the visas on the passports of many Jews waiting in line. According to historian Yehuda Bauer, this represents the largest rescue operation throughout the Holocaust years. As a board member of the Souza Mendes Foundation, I thank Alan Schneider, B'nai B'rit director in Israel, for this award recognition to the late Rabbi Chaim Krueger. Thank you. Toda rabba lekulchem. Thank you, Mordechai, also for your participation. Toda rabba, Mordechai. Kaet ani mevakesh lavor lahanakat ha'otot. Milavev li v'chach shemibein hadovrim שיהיו נציגים שלהם כאן איתנו, יש נציגות מתוכם של ארבעה דורות שמשמרים את מורשתם של קרוביהם הגיבורים, וכולנו תקווה שתמשיכו לחנך לאורם. אני מקבד להזמין ראשון את דוד ליפשיץ, שישא דברים באנגלית על דודתו רחל ליפשיץ, זיכרונה לברכה. כעובדת סוציאלית, רחל פעלה במספר מסגרות של הקהילה היהודית בצרפת, רשמיות וחשאיות כאחת, במסגרתן הסתירה ילדים והצילה אותם מגירוש והשמדה. דוד, בבקשה. Hello, I am David Lifshitz, a nephew of Rachel Ida Lifshitz. When the Germans occupied Paris, Rachel was only 23 years old. She immediately joined as an active member of Jewish organizations, and also in the little private time she had left, social and physical assistance to Jewish families, individuals and especially children. She completely gave up her personal life and did not start a family of her own. From 1940 to 1945, Rachel worked at the social services of the UGIF in Paris, and more especially with the VISO, which became in 1942 a clandestine organization. Her goal was to hide Jewish kids to save them from deportation. Rachel's work consisted in managing kids' placements, looking for foster homes in the unoccupied zone, preparing the kids, etc. She also had to teach the kids that they were not Jewish, which was not the easiest way for the youngest. She accompanied them herself to the train station to handle them to non-Jewish conveyor who were also working for the underground VISO service at the risk of her own life. She was swept up in a real rescue operations with exceptional organization, management skills, and personal courage. Notably, after the Veldiv raid, the VISO operated clandestinely to host and hide the children.
Rachel managed to successfully save dozens of children from the John C. camp in November 1942, saving them from deportation and a certain death. At the liberation, her service was responsible for more than 1,200 children dispersed in 31 departments for which she personally looked after. 76 years have passed since the end of the war, and additional documents are slowly being revealed that strengthened her dedication to rescuing Jews, especially Jewish children, during the Holocaust. Some of them are exposed at the Shoah Museum in Paris, France. The extended Lifshitz family and all its descendants cherish and acknowledge, thanks to the Midnight Breed organization, for the important gesture of recognizing Rachel as entitled to receive the honorable mention. Thank you. David, thank you very much for joining us. I would now like to turn to Mrs. Lena Goren, the daughter of rescuer Rabbi Yitzchak Kasuto, Zichrono Levracha. Rabba shel Kehilat Larisa Biavan, shepa'al la'atzalat b'nei ha'kehila shelo, sirev Arav Kasuto lefkudot ha'germanim l'arkiv rishima shel chavrei ha'kehila v'siyeya la'avrachatam. Lena, please join us now. We're waiting for your presentation. Thank you. Good evening. I thank you so for the opportunity to speak here today about my father, Isaac Kasuto, who was the chief rabbi of Larissa, Greece at the time of the Nazi occupation. On the day the mayor of Larissa received an order that the deportation of Jews would begin the next day, he sent a messenger to my father asking that he would come to his office immediately. He told my father that was about to happen and warned him to take his family and flee. But my father did not only take his own family, he was the rabbi, a leader of his congregation, and a man of strong faith. He immediately went through the neighborhood telling people about deportation order and the need to escape. He reached 15 families, about 80 people. At night after rescue, we fled on foot to the nearest village about an hour away in March 1943. And we returned to Larissa until June 1945, after the war was over. We spent the years hiding in a monastery near Juma. The villagers had told us to go there. They gave us donkeys to carry on our belongings and our young children. But the monks did not want us there. They told us to go away. My father, with the help of the underground soldiers, convinced them to leave, and they left. Our group of 88 people occupied the room in a small room and part of the monastery. Although nothing about our hidden life could be considered normal, my father will strive to maintain as much as our way of life as possible. Before fleeing Larissa, he went to the synagogue to get a small Sefer Torah to take with us. He led us in Sabbath and holiday services using that Sefer Torah. He was our rabbi even in hiding. It was not only our small group of 88 people who escaped the extermination camps when the deportation order came into Larissa. When we returned to the city after the war, we learned that nearly 900 other had responded to my father's warning and fled. My father will not think of this as an achievement, but something extraordinary, worthy of any kind of recognition. To him, it was an ordinary act of leadership and faith. But those of us who survive, those of us who remember, the children, the grandchildren, the great-grandchildren, and those who escape, who live to pass on the memory, we are grateful for the courage
We are grateful for that long ago mayor and all the righteous Gentiles who helped us. And we are grateful as well to B'nai B'rith, Abraham Holy, and the committee to recognize Jews who rescue fellow Jews for honoring my father today. Thank you very much, Lena Gorin. Lena, thank you very much for joining us. And it's a pleasure to have you with us this evening. עכשיו אנחנו נעבור לדברים בעברית בעיקר, ואני מתכבד להזמין את אהוד רויטמן לשאת דברים בשם דודיו אירנה איינהורן, זכרונה לברכה, וארתור איינהורן, שיבדל לחיים ארוכים, שפעלו בצרפת. ארתור התגייס לתנועת הנוער הציוני של הרזיסטנס היהודי, והשתתף בהנפקת וחלוקת תעודות מזויפות, מציאת מקומות מסתור ליהודים בכפרים, והברחת יהודים את הגבול לספרד. אירנה גם פעלה במסגרת הרזיסטנט הצרפתי, בהנפקת וחלוקת תעודות מזויפות ותלושי מזון, שימשה כעובדת סוציאלית וסייעה ליהודים במסתור. אהוד, בבקשה. חברי ארגון בני ברית, בישראל ובעולם, נכבדיי, חברים, בני משפחה בארץ ובעולם, ערב טוב. זכות גדולה נפלה בחלקי לשאת דברים בשם משפחות רויטמן ואיינהורן, משפחות אבי ואמי, זכרונה לברכה, ששישה מהם זכו לאות המציל היהודי על פעילותם במחתרת היהודית בצרפת בזמן המלחמה, לגר, כך הם קראו לתקופה. שתי משפחות יהודיות שלכל אחת חמישה ילדים, אחת באנטוורפן ואחת במץ שבצרפת, מבינות הרבה לפני האחרים שהשטן הנאצי מתקרב, ובתושייה רבה בורחים לדרום צרפת לאזור פחות מסוכן. לשלמה וחנה איינהורן, סבא וסבתא שלי מאנטוורפן, היו שלושה ילדים שהתגייסו למחתרת ולצבא היהודי. ארנה ז"ל, שאנחנו רואים את תמונתה עכשיו, היא סבין שולמית ז"ל, שאדבר עליה בהמשך, ויבדל לחיים ארוכים, פרופסור לרפואת ילדים ארנולד איינהורן, שחי כיום בגיל 98 במרילנד, ארצות הברית, שמקבלים הערב את התאות. שישה הצעירים הללו, הוריי וארבעה דודים, חברו לקבוצות המחתרת היהודית שקמו ברחמי צרפת על ידי צעירים בני עשרה, שהונהגו על ידי צעירים בני עשרים וקצת. ובימים של חושך וצלמוות, זה ארתור ארנולד, שחי איתנו, ובימים של חושך וצלמוות בצרפת, שצרפת הייתה תחת שלטון הנאצי או שלטון וישי משתף הפעולה, הם נתנו על עצמם אחריות בלתי נתפסת ובתעוזה אילאית, בכישרון ובעורמה, להציל אלפי יהודים. לא אחד, לא שניים, לא מאה ולא אלף. אלפים, אולי עשרות אלפים. לא יום אחד, לא יומיים, לא שבוע ולא חודש, אלא שנים של סכנה רצופה להתאפס ולהיות במקום שלח ברכבת דדרונסי הידוע לשמצה למזרח שממנו לא חוזרים. הם חיו בזהויות בדויות היטב, וביצירתיות ומקוריות הם זייפו בסיתונות זהויות לאלפי יהודים והסתירו אותם בערים ובכפרים. הם זייפו תעודות זהות ועוד מסמכים כמו כרטיסי מזון שלא היו ניתנים לפיצוח על ידי הגסטאפו או המשטרה הצרפתית. הם נזרו בחסידי אומות העולם, אנשי הכפרים הלא יהודים שהסכימו להסתכן במהלך הזה. הם נעו ברחבי צרפת ברכבות, באוטובוסים, עשרות קילומטר באופניים, כשהם מובילים מסמכים מזויפים לתעודתם, ולא אחת ולא שתיים נבדקו היטב על ידי הגסטאפו והמשטרה, וחלק מהחברים הלכו ולא שבו. ואספר בקצרה מספר מילים על דודי ארתור שחי איתנו אותן, ועל דודתי ארנה עליה שלום. ארתור הצטרף למחתרת בצרפת, הוא נולד בהולנד, גדל בבלגיה וברח, כמו שאמרתי, מההורים לצרפת. הצטרף למחתרת בצרפת, וכשהטבעת התהדקה סביבו, חצה את הגבול לספרד ונחלה שמה. למזלו, הספרדים לא הסגירו את העוברים בחזרה לגרמנים, הוא השתחרר אחרי חצי שנה, הצטרף לבריגדה, ועם השחרור חזר לפריז ומשם ללימודי רפואה בארצות הברית. כיהן כרופא ומרצה לרפואת ילדים עד גיל 85 באוניברסיטת ג'ורג'טאון בוושינגטון, שם הקים משפחה ושם הוא חי עד היום עם שתי בנותיו דור ההמשך. דודתי ארנה הייתה מחברות המחתרת האמיצות בעיר גונובלה.
וכאשר חלק גדול מהמחתרת נאלץ לברוח מגרולובל, היא ואחותה סבין אמי נשארו שם יחד עם עוד חברים מועטים במחתרת, והמשיכו לטפל ביהודים, להסתיר אותם, להחליף להם את התעודות ולטפל בהם. היא נתפסה לידי הגסטאפו, ברחה, נתפסה שוב, שוחררה, ובסופו של דבר עלתה לארץ בשנת 47. היא קיינה בתפקידים חשובים בסוכנות היהודית בפריז, ובחברת דלק בשנות ה-50, ה-60 וה-70 בארץ. היא זכרה ברוך. אני מודה לארגון בני ברית על ההזדמנות לברך את, להזכיר את שני, את דודתי ואת דודי, ואני אדבר על ההורים שלי ועל משפחת רויטמן בקטע הבא. תודה. תודה רבה, אהוד. אני מתכבד עכשיו להזמין את מיכאל בונימוביץ לשאת דברים על אביו, אליהו, זכרונה לברכה, אשר יזם וביצע תוכנית בריכה של 82 יהודים ממחנה העבודה בפולין. מיכאל, בבקשה. שלום לכולם. שמי מיכאל בונימוביץ', הבן של אליהו אלכסי בונימוביץ', זכרונו לברכה. אב נולד בדצמבר 1921 בעיירה דולגינוב, ולאחר כך מכן התגורר בעיירה קריביץ'. זה מחוז וילנה, פולין, כיום זה בלרוס. לפני מלחמת העולם השנייה אבא עבד כפקיד במרכז מסחר בקריביץ'. גרמנים כבשו את קריביץ' כמו שישה ימים לאחר תחילת המלחמה. הגרמנים ועוזריהם התחילו ברצח היהודים מתחילת הכיבוש כמעט מימים הראשונים. ב-28 לאפריל 1942 הם רצחו ושרפו 210 יהודים בתוך החווה בעיירה הזאת, כאשר רובם היו מבוגרים וילדים. אבא עזב את הבית בקריביץ' ובחר לברוח לתוך היער. במרחק כקילומטר מהיירה גרמנים ארגנו מחנה עבודה עם 82 יהודים צעירים ומבוגרים, אשר ביניהם הייתה שפרה אחות של אבא. המחנה היה מוקף בחוטי טל. במהלך היום המחנה היה ריק מכיוון שהסירים היו הולכים לעבוד. באותו הזמנים אבא היה קשור כבר לתנועה הפרטיזנית, וקיבל מידע שהגרמנים רוצים לחסל את כל האסירים במחנה. אבא קיבל החלטה לשחרר את האסירים במחנה, כאשר יש בחזקתו רק אקדח ורימון. הוא נכנס למחנה בתוך המרכבה עם חציר, התחיל לעבוד ביחד עם האסירים, ולאחר כמה ימים הוא שכנע את האסירים לברוח. לא כולם היו מסכימים. בסופו של כולם השתכנעו. אבא בחר מספר עוזרים, הכן תוכנית בריכה מפורטת, וכולם הלכו לעבוד, הוא נשאר במחנה, חתך את חוט הטל במקום אחד, וחיבר אותו בחזרה על מנת שלא יבחנו בחוט הקרוע. הוא החליט לעזוב מיד לאחר בשעה 9 בערב, מכיוון שבשעה זו לא היה חשוד להסתובב במחנה. באותו ערב התחיל לרדת גשם, והשומרים נאלצו להתחבא מתחת המחסה מחוץ לשטח המחנה. אבא יצא מהחוצה לוודא שאין שומרים בחוץ, פתח את החוט הטל וסימן לאסירים להתחיל לעזוב. סדר עזיבת האנשים נקבע מראש כאשר אבא עמד ביציאה וספר את האנשים. בסוף שחסם אחד, הוא החליט לחזור למחנה למרות הסכנה, ושם מצא את ישראל קצוביץ' שהיה חולה. אבא
סחב על הגב והוציאו לכם. לאחר הבריחה, המבוגרים ורוב האנשים החליטו ללכת לכיוון החזית על מנת לעבור אותה, והצעירים נשארו להילחם לצד הפרטיזאים. אבא שלי נשאר בקבוצה הפרטיזנית. לאחר המלחמה עבד כמו מנהל מפעל מזון בעיר וליקה ונפטר ב-1983. הוא הותיר אחרי אישה מריה ושני ילדים, אנה ומיכאל. כל משפחתו מתגוררת כיום בישראל. אני מודה מאוד לבני ברית וגם לדוקטור אברהם חולי על עזרה, ושלום לכולם. תודה רבה מיכאל על הסיפור המרגש והמיוחד. אני מבקש עכשיו להזמין את איילת ברגור לצאת דברים על דודה רבא שלה, ביאטה ברגר, זכרונה לברכה. ביאטה ניהלה את בית היתומים אהבה בברלין, משם הבריחה כ-300 ילדים לארץ ישראל במספר שלבים. תודה. לפני כשנה התקשרה אליי נעמי מנוחין, ביתו של אוטו וייס ז"ל, שהיה מילדי אהבה ואהוב ליבי, ואמרה שהיא מתכוונת להגיש את ביאטה ברגר לקבלת אות ההוקרה כיהודייה מצילת יהודים. זה יהיה קשה, היא אמרה, אבל אני אוכיח להם שהיא ראויה, אני לא אוותר, אני חייבת את זה לאבא שלי, שאותו ביאטה ברגר הצילה כשהיא עלתה אותו לארץ. והנה אנחנו אחרי שנה, וביאטה ברגר מקבלת את אות ההכרה שהיא כה ראויה לה. אז שלום, אני איילת ברגור, וביאטה ברגר היא דודתו של סבי. בגיל 12, כשעשיתי את עבודת השורשים המשפחתית, שמעתי לראשונה על ביאטה ברגר ועל סיפור ההצלה של ילדי בית אהבה. התרגלתי לחשוב עליה כעל גיבורה משפחתית, היא הייתה יאנוש קורצ'ק הפרטי שלי, ורק כשבגרתי הבנתי שביאטה איננה רק שייכת לנו, למשפחה, הבנתי שסיפורה המיוחד שאין דומה לו צריך להפוך לנחלת הכלל. בשנת 1923 ביאטה עוזבת את ניהול חדר המיון בבית החולים בקלני, הייתה אחות ראשית, ומקבלת על עצמה את ניהול בית ילדים והנוער אהבה בברלין. בית אהבה היה בית ילדים יהודי במימון הקהילה היהודית בברלין, וחינך את הילדים לחינוך יהודי ציוני. בתחילת שנות ה-30, היטלר עולה לשלטון, ובבית אהבה בברלין חיים כ-120 ילדים. הכתובת כבר הייתה על הקיר. כל הילדים האלה היו עתידים להישלח למחנות ההשמדה, ביחד עם שאר יהודי ברלין וגרמניה. אבל גורלם של מרבית הילדים האלה השתנה בזכותה של ביאטה ברגר, שצפתה כבר עם עלייתו של היטלר לשלטון את הקטסטרופה המתרגשת לבוא על יהודי גרמניה. והיא כותבת לאחיה שנמצא בארץ ישראל, שזה סבא רבא שלי, גרמניה הפכה להיות מקום שבו לילדים יהודים אין יותר עתיד. וכמה היא צדקה. העולם מחוץ לבית ברחוב אוגוסט בוער, הרייכסטאג עולה באש, האווירה האנטי-יהודית מתגברת, יש יום חרם על העסקים היהודים, יהודים כבר לא יכולים לעבוד בעבודות שלהם, הילדים מפחדים לצאת לרחובות, וביאטה מבינה שהאווירה היהודית, האנטי-יהודית, רק תתחזק. והיא החליטה כנגד כל הסיכויים להעלות את כל 120 הילדים בבית אהבה לפלסטינה. ההחלטה להעביר את בית הילדים מגרמניה לישראל הייתה החלטה עצמאית. מבצע יחיד של אישה אחת שהלכה לבדה נגד הזרם, השאנן של הקהילה היהודית. מפתיע כמה מעט היה ידוע על מפעל ההצלה של ביאטה ברגר. היא ניהלה אותו לאורך שנים, בקור רוח, תוך סיכון עצמי עצום על פני כמה ארצות. מלבד תושייה נדירה, היו לה גם חזון ואנרגיה שאפשרו לה לבנות עבור הילדים האלה עתיד חדש וטוב יותר פה בארץ ישראל. ממש כמו יאנוש קורצ'ק, היא חוננה בלב רחב ובמסירות מוחלטת לילדים. היא הייתה רווקה, היא מעולם לא נישאה. בנובל האוסקר שינדלר היא ידעה לפענח את הרגע ההיסטורי שבו היא חיה ולפעול כדי להציל רבים. את כל זה לא הייתי יודעת, אילולא הסיפורים הרבים שסיפרו לי עליה ילדי אהבה,
אותם היא הצילה והביאה למקום מבטחים. אוטו וייס, אבא של נעמי מנוחין, שהיה אז בן 15, סיפר, המצדים של הנאצים עברו ממש מאחורי בית אהבה. באטה ברגר נסע כל פעם לארץ ישראל תוך סיכון חייה כדי להוציא אותנו הילדים מגרמניה. אם היו תופסים אותה, הייתה מקבלת כדור בראש, זה בטוח. אביטל בן חורין, אשתו של הרב בן חורין, שהייתה אז בת 13, מספרת, ההורים שלי רצו לשלוח אותי מהבית, בהתחלה סירבתי, לא רציתי לעזוב את ההורים והחברים. בסוף מה ששבר אותי היה מורה נאצי שהיה לי בבית ספר, הוא היה משפיל אותי כל הזמן בפני הכיתה. שלא יכולתי לסבול את זה יותר, הסכמתי לעזוב לאהבה. וזה הציל את חיי. ההורים שלי נשלחו לטרזינשטט, וכשאני נשלחתי על ידי באת ברגר לפלסטינה. עד מותה בשנת 1940 חלצה באת ברגר כ-300 ילדים מכל רחבי אירופה, העלתה אותם לישראל וקולטה אותם בבית אהבה בקריית ביאליק. משנת 1934 ועד היום מתפקד בית אהבה בקריית ביאליק כמוסד חינוכי הקולט ילדים ויתומים ממשפחות הרוסות, וממשיך בכך את מורשתה של באת ברגר עד היום. והנה הגיע זמן התודות. אז רגע, אני רוצה להודות קודם כל לנעמי מנוחין, ביתו של אוטו וייץ, אשר פעלה ללא לאות בשנה האחרונה כדי שנגיע לרגע הזה פה. נעמי, אני יודעת עד כמה הרגע הזה משמעותי מבחינתך, תודה. ובשמי ובשם משפחת ברגר שפה, ובשם מנהל בית אהבה כיום בקריית ביאליק, יואב אפלבאום, שגם נמצא פה. אני מודה לבני ברית ולחברי הוועדה להוקרת גבורתם של המצילים היהודים בשואה, אשר בחרו לעשות צדק היסטורי ולהעניק לבאת ברגר את אות המצילה היהודי. תודה. תודה רבה, ילד, ששיתפת אותנו בסיפור המרתק הזה. אני מתכבד עכשיו להזמין את שרונה סנה לשאת דברים על אביה, יוסף גבעון, זכרונו לברכה. יוסף עבד בבית החולים בגטו לודג', מה שאפשר לו לעזור לאחרים במזון ובתרופות, ולהסתיר אנשים בחדריו הנסתרים של בית החולים, ולהבריחם מחוץ לגטו. שרונה, בבקשה. שלום לכם, חברי ארגון בני ברית מכובדים, בני משפחה יקרות. בהתרגשות רבה אני אוחזת בתעודת אות המציל היהודי שהוענקה השנה לאבי יוסף גבעון, זכרונו לברכה. הייתי בת 16 כשאבי נפטר בפתאומיות והוא בן 45 בלבד. אבל מגיל צעיר אבי שיתף אותי בחוויותיו מתקופת הגטו ואושוויץ. תמיד דיבר בערגה על ביתו ומשפחתו, ובעיקר שיבח את חבריו לתנועת הנוער הציוני, שם לקח חלק פעיל כחניך ומדריך, פעילות שהאירה במעט את התקופה האפלה היא, ונתנה כוח ותקווה לחלום על עתיד טוב יותר. בגטו לודג' החל אבי את תקופת ההתבגרות והבגרות. צעיר, חסון, בן 16, קריזמטי, יפה, חכם, אוהב אדם, אוהב דעת, ציוני נלהב, ומלא חיוניות לעשייה, לעזרה ולתמיכה. גבורה היא להיות אדם במקום כמו גטו ומחנה השמדה, כי במקומות האלה ההישרדות היא הערך הטבעי. אבי יוסק שעבד בבית החולים בגטו לודג' הבחין ביום ארור אחד, כאשר הנאצים ממלאים את בית החולים ומשליחים את כל החולים האומללים על דרכם האחרונה, תוך רעש אימים, צרחות, יריות. אבא שלי הבחין במשפחה שהכיר אותם, חברים, מכרים, לא משפחה דור ראשון או שני, מכרים. מה גרם לו למלט אותם? מה גרם לו להסתכן בעצמו ולחשוב איך להבריח ארבעה אנשים במצב מסוכן כזה, כאשר אם יתפסו, תגיע לכולם יריית המוות? אין לי תשובה. אני רק יכולה לכבד בחיל ורד את ההחלטה הזאת שהסתיימה בטוב. אבי אף פעם לא סיפר לי על כך. רק לאחר מותו, אבא, אחת הניצלות, סיפרה לי על המקרה. גם באושוויץ הסתכן על מנת לעזור לחבר. כלומר, זה לא מקרה חד פעמי, זה אופי של איש, של אדם, של גיבור, של איש טוב.
לאחר שעלה לישראל, בנה משפחה ועבד בעמידר, אבי המשיך להיות מוקד חברתי וידו הושתה לעזרה לכל אחד. במהלך השנים אני מספרת ביום השואה והגבורה על הוריי בבתי הספר. את הילדים הצעירים אני שואלת את השאלה, מי הוא גיבור בעיניך? והתשובה בדרך כלל היא בהשראת גיבורי העל שהם צופים בהם. ואז אני מספרת קצת על הוריי, ובסוף המפגש אני שוב שואלת, אז מי גיבור יותר? וההסכמה סוחפת. הילדים הקטנים אפילו מבינים שיהודים שהצילו יהודים תוך סיכון עצמי, במצבים נוראים ולא בדיוניים, אלו הגיבורים האמיתיים. אני מודה לכם ארגון בני ברית, אני מודה במיוחד לידידי אברהם חולי על התערמותו לנושא שבכלל לא ידעתי אליו. יישר כוח לכם. אני מודה לחבריי שעזרו לי למצוא עדויות, וכמובן לבני המשפחה שלי, ואני יודעת שתפקידי ותפקידם זה להמשיך לספר ולפרסם ולהוקיר. תודה רבה. תודה רבה, שרונה. אני עכשיו מבקש לעבור לרמי הוכמן, בנו של פרץ הוכמן ואחיינו של זלמן הוכמן, זכרונם לברכה, אחים יתומים שהוריהם נרצחו בגטו ורשה. בהיותם רק בני 16 ו-12, ברחו פרץ וזלמן מהגטו והתקיימו במכירת סיגריות בכיכר שלושת הצלבים, מול מטה האס-אס. הם הבריחו מזון לאחד ממורדי גטו ורשה, שהסתתר, והצילו שני ילדים תוך סיכון חייהם. סיפורה מתועד בספר כיכר שלושת הצלבים. רמי, בבקשה. ערב טוב. אבא פרץ, פאבל אוכמן, היה בן 12 כשפרצה המלחמה. דודי זלמן, זנק אוכמן, היה בן 11 כשפרצה המלחמה. בנובמבר 40, כשנסגר הגטו והרעה ויקה בכל פה, הסבא, האבא שלהם, נפטר מרעב, האמא גם היא הייתה על סף רעב, והציע להם, תנסו לחצות את הגטו, את החומה, לעבור לצד הארי, ואולי תצליחו לשרוד. הם חוצים לצד השני של, של העיר, לצד הארי, שני ילדים, בני 11, בני 12, יחפים בקור הירושלמי, רואים עכשיו את זנק, את דודי, יחפים בקור הירושה הוורשאי עם מכנסיים קצרים ומנסים לשרוד. אבל ההישרדות ושמירה על צלם לא היו הדברים היחידים שהפיינו אותם. ואני רוצה לספר לכם ממש על קצה המזלג, איך הערבות ההדדית ואיך הרצון לעזור לא רק אחד לשני, הנה אבי פרץ פאבל הוכמן, מצד אותה ערבות הדדית הופכת להיות אור החיים שליוותה אותם לאורך כל הדרך. הסיפור הראשון אולי ישמע לכם טריוויאלי, ששני הילדים חוסכים מפיהם ונכנסים לגטו פעם אחר פעם, כדי שאימם, שאין לה שום מקור פרנסה, תוכל לשרוד. בהמשך הם חוברים לחבורת ילדים, שלימים נקרא מוכרי הסיגרות מכיכר שלושת הצלבים, שבניגוד לכל האינסטינקטים הקיומיים שהיהודים ניסו לברוח אחד מהשני, פן אחד יתפס ולא יעמוד בלחץ וילשין על אחרים, והם מבינים שדווקא ביחד הוא מה שיעזור להציל אחד את השני. וביחד הם תומכים, לא תאמינו, בילד בן שש, בולוש, נפטר לפני כחודשיים, ומצילים אותו ודואגים בהמשך שהמחתרת תמצא לו מחסה. סיפור נוסף הוא הצלה של אדם מבוגר. יום בהיר אחד, שניהם מסתובבים בצד המזרחי של ורשה, מעבר לויסלה, ומזהים איזושהי תנועה חשודה בשדה. הם מגיעים לשם והם מוצאים איזושהי מין מחפורת, ומבינים שמסתתר שם מישהו, ומישהו כזה יכול להיות רק יהודי. למחרת הם עורבים לאותו אדם, וכשאותו אדם מגיע בקרבתם, הוא מנסה להסתיר את הפנים שלו כאילו שהוא מקנח את האף, אבל הוא מנסה להסתיר את הפנים כי המראה שלו מעיד יותר מאלף עדים שהוא יהודי. והם פונים אליו, אבל הוא מנסה להתכחש אליהם.
ואז הם משתמשים בביטוי שהיה נפוץ בין היהודים, עמחו, בעברית עמחה, אותו ביטוי שנועד לזהות אחד את השני, הוא מבין שהם יהודים כמוהו, והוא מספר שהוא נמלט ממרד גטו ורשה, הוא חי שם במחפורת ועתידו לוט בערפל. ושני החבר'ה האלה, יום אחרי יום, מהאוכל שאין להם, נוסעים לקצה השני של העיר, לאזור בתי החרושת, מחכים בתור עד שאחרוני הפועלים מקבלים את המנה שלהם, ואם נשאר משהו, אוספים אותו באישי פחית, ונוסעים בחשמלית לקצה השני של ורשה, כי גרוכוב, פרגה, מהצד השני של ורשה, עם פחית מים, עם מרק מעביל, וכל רגע יכולים לתפוס לך ולשאול מה זה, למי זה, מה הסיפור? ומהאוכל שאין להם, נותנים לו, ובהמשך דואגים שאיש המחתרת יוסף ז'מיאן ידאג לו למחסה. לימים, רק כאנקדוטה, אבא עולה על אוטובוס בתל אביב, ונהג האוטובוס זה אותו עמך, אותו בחור שהצילו. הסיפור של שניהם ממשיך, ואני לא אלאה אתכם, במרד הפולני, שניהם שני ילדים מול הז'לובטים הפולניים, אבל שצריך מתנדבים, שניהם רצים קדימה, מקבלים אותות הצטיינות מהגבוהים בצבא פולין, עולים לארץ, שניהם לוחמים בפלמח, כתף מול כתף, אבא נפצע בקרבות הנגב, משתתפים בכיבוש באר שבע, כיבוש אילת, אין חוסטו וכו'. ואותו קשר מופלא ממשיך הלאה, כשבעצם אני תוהה מה מביא שני ילדים בני 11-12 לאותה ערבות הדדית, לאותה דאגה, לאותו משהו שהפך, כמו שאמרתי קודם, להיות לאורח חיים. ואני חושב שכמה דברים, ועם זה אני אסיים, אחד זה האמירה המהדהדת של אבא שלהם, שאמר, אני לא אשרוד את המלחמה, אבל אתם תשרדו ואתם תראו את היטלר נופל. ואותה תקווה שהדברים של אבא אכן התגשמו. אבל לא פחות מזה, זה אהבת האדם, האופטימיות והערבות ההדדית. תודה רבה לכם על זה שהענקתם לאבא ולדודי את האות. רמי, תודה רבה מקרב לב על הסיפור המשפחתי המרגש. עכשיו אני מעוניין לעבור ולהזמין את לימור זורין לשאת דברים על שלום זורין, זכרונו לברכה, סבו של בן זוגה. זורין היה מפקד יחידת פרטיזנים יהודיים שקלטה משפחות יהודיות שלמות שנמלטו מהגטאות בפולין. מ-60 איש שמנתה יחידה בתחילת דרכה, היא גדלה ל-800. רובם שרדו עד השחרור ביולי 1944. לימור, בבקשה. שומעים אותי? כן, עכשיו כן. אוקיי. אז תודה רבה על הענקת האות. אני אספר לכם קצת על שלום זורין, שלא זכיתי להכיר אותו. אתם תכף תבינו ככה את הזמנים. אז שלום זורין נולד ב-1898 בעיר מינסק בבלרוס, וב-41 עם הכיבוש הנאצי של בלרוס הוא נאסר במחנה לשבויי מלחמה שהוקם בגטו מינסק. בסוף אותה שנה הוא ברח, והקים ביערות את יחידת הפרטיזנים, המוכרת בשם יחידת זורין. מטרת היחידה של זורין, כמו שאלן ציין, הייתה בראש ובראשונה צלת יהודים, ולכן בשונה מרוב יחידות הפרטיזנים, הוא קיבל ליחידה משפחות שלמות של יהודים, שנמלטו מהגטאות במינסק ובסביבתה, ולא רק גברים ונשים צעירים שהיו יכולים להילחם. היחידה באמת התחילה עם 60 איש והלכה וגדלה עד שהגיעה ל-800 איש, נשים, גברים וילדים. ואתם יכולים להבין שבעצם היה כאן גם פן, היו ליחידה הזאת שני פנים, פן צבאי, יחידה לוחמת, ופן אזרחי, מחנה משפחות שהיה בו כמעט הכל, החל ממתפרה, סנדלריה, תחנת קמח, מאפייה, אבל גם סדנה לייצור נשק, ולא פחות חשוב בית חולים שדה, עם רופאים שברחו גם הם ממינסק,
ששרת לא רק את היחידה שלו, אלא את כל יחידות הפרטיזנים של האזור. ועוד פרט מעניין זה שבמחנה פעל גם בית ספר, שבו למדו 70 ילדים מכל הגילים. מעדויות שקראנו של אנשי המחנה, התרשמנו ששלום זורן היה אדם מאוד צנוע, והמסירות הרבה שלו לאנשים היא בעצם זאת שככה נתנה לו את המעמד הייחודי שלו בעיניהם. הם מספרים שכשעמד לפני יחידתו במסדרים, היה נוהג לומר לאנשים, בחיים האזרחיים איני מגיע לקרסוליהם של רבים מכם, ואילו כאן אני המפקד. אנא, הועילו להישמע לי למען הסדר הטוב, שנוכל לשרוד כאן את חיינו עד תום המלחמה. ממש פיקוד בגובה העיניים. בקרב שנערך בשנת 44, נגד יחידת גרמנים, נפלו 7 מאנשיו של זורין, והוא עצמו נפצע קשה, וכתוצאה מהפציעה נקטעה רגלו. עם שחרור בלרוס, ב-1944, פורקה היחידה, והוא שב בעצם לעיר הולדתו, למינסק, שם פגש את חווה אוסטרובסקי והתחתן איתה. הוא המשיך להתגורר במינסק עם חווה ועם אלק זורין, עד עלייתו לארץ בשנת 71, היה לו חשוב לעלות, הוא היה כבר איש מבוגר, והיה לו חשוב לנצל את האפשרות להגיע לארץ. הוא היה דמות מוכרת בקרב אנשים שנלחמו לצידו, או כאלה שניצלו בזכותו, שכבר היו פה, והם דאגו לכך שהוא יזכה כאן להערכה על פועלו, אנחנו יודעים שהוא ככה התקבל בחום רב. 3 שנים אחרי שעלה לארץ הוא נפטר, בשנת 73, בעיר חולון. בשנת 2016 יצא לאור ספרו של חוקר השואה, תת אלוף במילואים אמיר אסקל, ספר שנקרא על זיכרון ושכחה, המקרה של זורין בלסקי ואנילביץ', הספר שעוסק בשאלות של זיכרון קולקטיבי ושכחה, מאיר את גבורתו של שלום זורין, ומציג בפני הציבור מודל פחות מוכר של גבורה יהודית בתקופת השואה, וזאת הזדמנות להודות לו על כך, וכמובן שוב תודה מקרב לב לכם, על ההזדמנות לספר עליו, וגם כמובן להיזכר ולחשוב עליו. תודה רבה. תודה רבה לימור ששיתפת אותנו בסיפור המאלף של איש המופת שלום זורין. אני מבקש להזמין עכשיו את יעל רגב לשאת דברים על סבא דוד ליבר, זכרונו לברכה, ממנהיגי המחתרת החלוצית בעיר בנדין בפולין. הוא הקים ארגון הגנה, הסתיר יהודים שהגיעו לעיר ממקומות אחרים, וסייע לרבים להימלט מהגטו. יעל, בבקשה. יעל? האם יעל נמצאת? כן, אני פה. בבקשה. שומעים אותי? כן, שומעים. עומדת אני כאן היום זקופת ראש וגאה לכבודך סבא, שהצלחת לעבור בשלום את אימת השואה, תוך גילוי מסירות, תעוזה וגבורה, בהצלת בני משפחתך ויהודים אחרים. מרכינה ראשי לזכרם של מאות מבני משפחתנו, שדמם ספוג באדמת פולין. סבא שלנו, דוד ליבר, היה מנהיג ואיש רוח ציוני, שותף במאבק בנאצים בעיירה בנדין שבפולין. סבא נולד בשנת 1903 למשפחה עשירה, מיוחסת ומסועפת. אביו, חרדי נאור, התיר לילדיו לרכוש גם השכלה כללית בנוסף לחינוך המסורתי. כבר בשחר נעוריו התמכר סבא לרעיון הציוני, ויחד עם אחיו היה פעיל בתנועות שהדגישו ציונות מעשית, עלייה, חלוציות ועבריות. בגיל 22 עלו סבא דוד וסבתא מרים לארץ ישראל. הוא חלה כאן בקדחת, והם נאלצו לשוב לפולין. סבא המשיך בפעילות ציונית בעירו בנדין, והיה ממנהיגי מפלגת העבודה הציונית התאחדות. בעקבות מפגש עם מרדכי אנילביץ', לימים מנהיג מרד גטו ורשה, סבא וחבריו ייסדו ארגון הגנה יהודית. בין היתר, הם הסתירו בדירותיהם הקטנות, תוך לקיחת סיכון עצמי גדול
פליטים יהודים שהגיעו לבית דין. אחד מהם, שמעון פרוסט שמו, נלכד יום אחד על ידי הגרמנים. הוא ניסה לברוח, נורא ונפצע. בשלב ראשון סבא שכנע את אנשי היודנראט להסכים לעברת פרוסט הפצוע לבית החולים, על מנת שיקבל טיפול רפואי תחת שמירה. השלב השני היה מבצע נועד להברחתו של פרוסט מבית החולים אל החופש. גם אבי, מנחם ליבר ליאור, בן ה-14, לקח חלק במבצע זה. פעילים ציוניים רבים, ובכללם סבא, סבתא ואבא, נעצרו ונדרשו להסגיר את שמעון פרוסט, ואולם הם לא פצו פה. שמעון פרוסט שרד את המלחמה, ולימים עלה למדינת ישראל. בגירוש הגדול, באוגוסט 1942, לקח סבא חלק במבצע של המחתרת להצלת אלפי יהודים שיועדו לגירוש. בקירות בתים ומרתפים נוקבו מעברים, דרכם הצליחו למלט אלפים רבים, וביניהם גם ילדי בית היתומים. סבא היה זה שארגן איסוף כספים, חפצי ערך ומשקאות משקרים לאנשי המשמר הנאצי, כדי שיעלימו עין מה נתחולל סביבם. סבא לקח חלק במילוט יהודים גם אל מחוץ לפולין. בין היתר, הוא שכנע אנשי יודנראט להעלים עין מחבילות דואר שנשלחו אליו, ובהן עשרות דרכונים דרום אמריקאים. הגם שסבא, אשתו ובנו, החזיקו בדרכונים מהונדורס, הם בחרו שלא למלט את נפשם, אלא להישאר בבן דין, ולהמשיך שם בפעולות הצלה וחיזוק של יהודים. אפילו בעת שיעתו במקום מסתור, בזמן בריחתו ממחנה עבודה, הפעיל סבא מרחוק מבריח פולני, כדי שיסייע בחילוץ פעילים ציוניים ממחנה עבודה אחר בסוכנוביץ. קצר הזמן מלספר ולשתף עוד כאן על גבורתם של סבא וחבריו במחתרת היהודית. הדברים מתועדים בספר עיר המתים שפרסם סבא כבר בשנת 1946, כשנתיים אחרי שהם הגיעו לישראל, לאחר מסע שערך 7 חודשים בסלובקיה, הונגריה, רומניה, טורקיה, סוריה ולבנון. זו הזדמנות להודות לאברהם חולי, שבפעילותו הברוכה הביא אותנו להכיר לעומק את גבורתו של סבא בהצלת יהודים בשואה, ובכך גרם לקירוב בני המשפחה בארץ ובעולם למורשת שסבא הותיר אחריו. מזל גדול סבא, שהצלחת לארגן את הקבוצה האחרונה שיצאה מברלין, ושהפעם בחרת להצטרף אליה עם סבתא ואבא. אמא, אמא שלי הנקה ליאור, אני ושאר נכדיך ונימיך, גאים לקבל עבורך תעודת הוקרה על מסירותך, תעוזתך וגבורתך. חבל רק שאתה, סבתא מרים ואבא, מנחם ליאור, לא זוכים להשתתף עמנו בטקס המרגש של ארגון בני ברית. מי ייתן סבא ומורשתך תשמש לקירוב לבבות ולסולידריות במדינת ישראל של המאה ה-21. אוהבת ומתגעגעת. תודה. יעל, אנחנו מצטרפים לתפילה שלך, בהחלט, כולנו. תישא דברים עכשיו, מיכל אורבך, על סבא אוסקר נוימן, זכרונו לברכה. נוימן פעל במסגרת קבוצת העבודה שהקים בסלובקיה להצלת יהודים באמצעות הפצת מידע על השואה, הקמת מחנות עבודה ועיכוב משלוחים למחנות המוות והברחת יהודים להונגריה. מיכל, בבקשה. מיכל? שומעים? עכשיו כן. אוקיי. לא שמעתם מהתחלה? בבקשה. ערב טוב, שמי מיכל אורבך, אחת מששת נכדיו של דוקטור אוסקר ירמיהו נוימן ז"ל, יחד עם אורי, נעמי, רינה, עוזי וטלי. סבא שלנו היה גדול בעשייה וצנוע מאוד. צנוע כל כך שרק לאחר מותו התחלנו להבין את גדולתו ומשמעות פועלו,
דרך הורינו, דרך אנשים שהכירו אותו, ודרך ספרי ההיסטוריה. סבא נולד ב-1894 בצ'כיה. בגיל 10, כשראה בעיתון מודעה על מותו של הרצל, הוצתה בו אש הציונות שברה בו עד יומו האחרון. דוקטור אוסקר נוימן היה איש אשכולות, משפטן, סופר, משורר, עיתונאי, ואיש עשייה שחזונו היה לראות את כל היהודים בארץ ישראל. בסלובקיה הוא כיהן כיושב ראש ההסתדרות הציונית, יושב ראש קק"ל, הוא אפילו ב-1931 ביקר בארץ ישראל, ובמשך תקופה היה מנהיג הקהילה היהודית בסלובקיה. ב-1938 שלח את בנו בכורו אוריאל לארץ ישראל. לאסוננו, מספר חודשים לאחר שהתאחדה המשפחה ב-1946, שכל אוסקר את בנו אוריאל, שנפל במלחמת השחרור בעת מילוי תפקידו כנותר שליווה שיירות בעמק הירדן. כששלטון הנאצים הגיע לסלובקיה, התגייס אוסקר בכל כוחותיו ויכולותיו המופלאים להקמת קבוצת העבודה יחד עם גיזי פליישמן וחברים נוספים. הייתה לו הווירטואוזיות לחבר בין אנשים בעלי אמונות סותרות ודעות מנוגדות. זאת לצורך מטרה קדושה אחת, הצלת כל יהודי סלובקיה. ובהמשך אף ניסו בעזרת תוכנית אירופה להציל גם את שארית היהודים בה. ביצירתיות ובתחכום ניסו אוסקר וחבריו למנוע שליחת יהודים למחנות ההשמדה, בדרכים רבות. כך למשל יזם בניית מחנות עבודה, גייס כספים לטובת חימוש הפרטיזנים ולשיחוד השלטונות. פעולות אלה נעשו תוך חירוף נפש, שליחות, אמונה בצדקת הדרך ובתקווה לימים טובים. אשתו מרים, שהייתה גיורת ואישיות חזקה ומיוחדת, עמדה לצידו בפעילותו הציונית ובשאר עיסוקיו. בתושייתה ובזכות תעודותיה הנוצריות הצילה לא פעם אותו, את בני משפחה ואנשים נוספים מלהישלח למחנות המוות. במהלך המלחמה הוצא לאוסקר להציל את עצמו ואת משפחתו, אך הוא בחר להישאר ולהמשיך במלאכת הקודש. מתוך כ-20 אלף היהודים ששרדו בסלובקיה, אלפים חווים חייהם לאוסקר ולקבוצת העבודה. בהתרגשות גדולה אנו מודים לאנשי בני ברית שמעניקים היום את התעודה המכובדת והמכבדת הזאת. אנחנו מודים מאוד לרן הנגבי שיזם וקידם את המהלך שהביא להענקת אות המציל היהודי לסבא שלנו. בכך הגשים את שאיפת ילדיו של אוסקר, מרגלית וראובן, לעשות צדק היסטורי עם חזונו ופועלו של אביהם. תודה מיוחדת מאוד למר אריה ברנע, שהכיר את אוסקר נוימן מדפי ההיסטוריה, ראה בו אדם גדול ומנהיג דגול שיש ללמוד ממנו ועליו. ביותו מנהל התיכון האזורי ברטוביה, התוודע ברנע לכך שצאצאיו של אוסקר גרים באזור, ושאוסקר חי בשנותיו האחרונות בברטוביה ואף קבור שם עם אשתו האהובה באדמת המקום. ולאור זאת החליט להנציח אותו במספר אופנים, לרבות רחוב הקרוי אל שמו ובו שלט המציין דוקטור אוסקר נוימן מציל יהודים בשואה. על כך תודתנו נתונה לו עד קץ הימים. כולנו מצדיעים לסבנו האהוב והנערץ, לכל חברי קבוצת העבודה ולכל מצילי היהודים, גיבורי על, מי שהיא פה אמרה, וזה ביטוי של היום, אבל זה מתאים לאז. שבתקופה בתת אנושיות ואפלה אימו לשלוט בכל, התנהגותם האצילית היוותה אור גדול, שגם היום מאיר את דרכנו כמגדלור. תודה רבה לכולכם, ותודה לכל המשפחה, מכולנו. אני הנציגה. תודה, מיכל, ששיתפת איתנו את מחשבותייך ופרטים על הדמות המאלפת אוסקר נוימן. אני מתכבד להזמין עכשיו את רינה באור לשאת דברים בשם אמא, אמילקה שושנה קוסובר, זכרונה לברכה, שחילצה יהודים מגטו ורשה והכינה להם מקומות מסתור. רינה, בבקשה. אני עומדת כאן הערב, שומעים? כן.
אני עומדת כאן הערב עם בני משפחתי הקרובים, שלושת בניי ובעלי, ומבקשת להביע תודה רבה והערכה עמוקה לארגון בני ברית על האפשרות שהענקתם לי למחוק שתיקה ארוכה והשתקה כואבת. שתיקה ארוכה של אמי, שנדרה אחרי השואה לבנות חיים חדשים, ולכן לא היה בהם מקום לסיפורים מהשערה. והשתקה מצד הממסד ואנשים המקורבים לו, אף אלה שהכירו היטב, רק משום שהייתה שייכת בצעירותה למחנה האחר ביתם. אמי, שושנה רוזנצווייק לבית קוסובר, נולדה וחייתה בעיירה רדזימין הסמוכה לוורשה. הבת הצעירה למשפחה דתית, אך ליברלית וציונית בתפיסותיה. הייתה בת 17 כשפולין נכבשה על ידי הגרמנים, וכבת 20 כשעזבה את גטו רדזימין בדרכה לוורשה. ב-1942, זמן קצר לאחר עזיבת הגטו של אמי, אחותה ושני אחיה, חוסל לגטו. שני אנשים, פולנים גויים, סייעו בידה בשלב משמעותי זה. האחד, שכן פולני אשר מיוזמתו הביא לבית משפחת קוסובר שתי תעודות זהות פולניות אמיתיות של שתי אחייניותיו שהחליטו לברוח מפולין. וכך, אמי הבלונדינית, עם עיניה הכחולות ושפה פולנית משובחת, עזבה את הגטו מצוידת בתעודה כשרה. מאז ועד יום מותה נקראה בפי כל אמילקה, השם אשר היה רשום באותה תעודה. השני שעזר לאמי, ידיד פולני של אביה מימים עברו בשם רודניצקי, הגיע לגטו והציע עזרה לכל אחד מבני המשפחה שיצליח להגיע לוורשה. ואכן, אמי פנתה אליו ונעזרה על ידו. רודניצקי, שהיה קצין בכיר במחתרת הפולנית עקה, צרף אותה למחתרת. על מנת שיוכל לשמור עליה כמיטב יכולתו, מינה אותה לתפקיד במטה שלו. רודניצקי היה האדם היחיד במחתרת שידע על מוצאה הפולני. אמי הייתה חברה פעילה בעקה, ואף השתתפה במרד הפולני ונלקחה בשבי לגרמניה. כפי שנעזרה אמי על ידי אחרים, היא פעלה באופן דומה לסייע לכל מי שיכלה או קיבלה הוראה לעזור, מבלי לשאול לאיזה זרם או מפלגה שייך הנזקק. במקביל לפעילותה במחתרת הפולנית, שימשה אמי קשרית מהצד הארי לגטו ורשה, העבירה כסף לגטו ונשק מהמחתרת הפולנית לארגון אצי, נשק ששימש את הארגון במרד גטו ורשה. היא מילאה שליחויות מטעם הוועד היהודי הלאומי ופעלה להצלת יהודים, בעיקר על ידי הברחתם מגטו ורשה והכנת מקומות מסתור לחלקם בצד הארי. בין היהודים שניצלו על ידה בדרך זו נמנים דוקטור בן שם, הסופרת רחל אוירבך וגברת פולה אלסטר, שהיו פעילות בפועלי ציון שמאל. ב-1943, הורה לה אדולף ברמן, מנהיג יהודי ורשה בצד הארי, לחלץ את ההיסטוריון אמנואל רינגלבלום ממחנה העבודה טרבניקי ולהעבירו לוורשה. אמי נשלחה לפעולה יחד עם לוחם מחתרת פולני עובד הרכבת הפולנית בשם פייבסקי. השניים ערבו לרינגלבלום בצאתו לעבודה, תפסו, הטילו לעגלת מאפייה ששכנה בסמוך למחנה, ולאחר מכן הלבישו כעובד הרכבת הפולנית. כדי להטעות את הגרמנים, הם צעדו מרחק רב לכיוון תחנת רכבת מרוחקת, הנוסעת בכיוון הפוך מוורשה. עלו עליה בשעה מאוחרת לכיוון ההפוך, ורק למחרת היום הביאו בשלום לנקודת המפגש. לאחר המפגש של רינגלבלום עם אשתו ובנו הקטן, קיבלה אמי מכתב תודה מרגש מבנו הצעיר. מכתב שלצערה אבד לה ולא נשמע. לסיכום, אמי ראתה וחפתה מוות, מכות, כאב ורוע. ועם זאת, נותרה בעלת לב אוהב אדם,
חיוך מאיר פנים, ותמיד מוכנה להקשיב ולעזור לכל אחד. ואני חושבת שזו גבורתה ועוצמתה העיקריים. ברצוני להודות לסיכום באופן מיוחד משני אנשים שבזכותם הגיע סיפורה של אמי לבמה זו. והם זהב אכן, המחותנת היקרה שלי, זו שחיברה אותי עם אברהם חולי, ולאברהם היקר שלא שקט ולא נח עד השלמת המשימה. תודה. תודה רבה רינה. אני מבקש פה גם לציין להוסיף שדוקטור ברמן זכה לקבל, לא בחייו, אבל את אות המציל היהודי מטעם המרכז הלאומי של בני ברית והוועדה להוקרת פועלם של המצילים היהודיים בשואה. אני מבקש לפנות עכשיו לעדינה רוזנקרנץ הרשקוביץ, לשאת דברים בשם אביה, עורך דין דוד דדו רוזנקרנץ, זכרונו לברכה, ממנהיגי יהדות רומניה בתקופת השואה, שהוביל משלחות סיוע והצלה ליהודים שהוגלו לטרנזיסטריה על ידי המשטר הרומני. הוא החזיר משם מאות ילדים, ובכך הציל את חייהם. עדינה, בבקשה. שלום, שומעים אותי? שומעים. אני נרגשת כולי, ואיתי בני משפחתי וכל חבריי, בשעה זו שאני עומדת לקבל תעודה שמנציחה את שמו וקיומו של אבי ז"ל, עורך הדין דוד דדו רוזנקרנץ, כאדם שפעל רבות למען רעיו בכלל ובני עמו בפרט, ברומניה ובישראל. אני מודה לארגון בני ברית העולמי ולוועדת האות המציל היהודי שמצאו את אבי ראוי לקבלת האות המכובד. פעילותו של אבי הסתרעה על פני 3.5 עשורים, משנות ה-30 ועד שנות ה-60 ברומניה ובישראל, שבה תמו חייו בדצמבר 1965. אבי היה משפטן בעל מוניטין שנחשב לאחד הטובים ביותר בבוקרשט בעשור האחרון של חייו שם. אחרי עלותינו ארצה בסוף 1961, אבי מסר עדות מפורטת במכון יד ושם על פעילותו במהלך המלחמה, ספר בין 250 עמודים. החל מאותה עת התוודעתי לפעולו המכובד לא רק במישור המשפטי, אלא גם במישור הציבורי. דדו שימש בתפקידים נושאי אחריות רבים בין שנות ה-30 וה-40. למשל, בתור סגן יושב ראש של איחוד יהודי רומניה, אוניונה עברי לא רומן, ויותר מאוחר כמזכיר כללי של פדרציית איחוד הקהילויות היהודיות של רומניה, הוא עבד בצמוד לדוקטור פילדרמן, הנשיא של איחוד יהודי רומניה, משפטן בעל מוניטין עולמי, שבחר באבי להיות בו לא מזכיר אישי. יחד הם פעלו נגד אפליות על רקע גזע ודת, ובעד גינוי ותיקון של עוולות נגד יהודים. בשנת 1940 הוקם המרכז של היהודים, צ'נטרל העברי-לור, שפעל בין השנים 40-44, במקום הפדרציה של קהילות יהודי רומן. דדו היה אחראי מטעם המרכז הזה על מספר תחומים. למשל, בתור אחראי על החינוך, הוא דאג לסטודנטים ולתלמידים ולמורים שהודחו מבתי הספר שלהם וממקומות עבודתם בעקבות גזרות של המדינה ששיתפה פעולה עם גרמניה הנאצית. למען כל אלה הוקמו בתי ספר מיוחדים. בתוקף תפקידו כאחראי על תחום האזרח הסוציאלי, נלחם להשגת הקלות ליהודים ועזרה, קודם כל ליהודים של רומניה, של הממלכה, וגם למגורשים לטרנסניסטריה. הוא היה שותף מעל הכל בהצלת יהודים מטרנסניסטריה. כידוע, המוני יהודים הוגלו לאזור טרנסניסטריה ושם סבלו ממחסור, מרעב, ממחלות ומתו בהמוניהם. דדו נסע לשם בראש 3 משלחות שחצו את נהר הדניסטר 3 פעמים בתחנות של הערים טיגינה וטירספול בתנאים נוראים,
והחזיר לרומניה מגורשים רבים, מבוקרים, ילדים, יתומים, ממחנות כמו בפניארקה גרוסילנקו, כמו כל מגורשי העיר דורוחוי, גם אסירים פוליטיים, וכל זאת חרב סיכונים רבים. הוא גם נשאר בקשר עם חלק מהמגורשים, ואפילו סיפור של תינוק ששמו פימה סירוטה, שניצל בזכות אביו והגיע לישראל והפך למורה, מופיע בספר שאני הוצאתי לכבוד אבי, דדו, שיצא ב-2017. דדו גם התעמת עם נציגי שלטון, למשל עם הקומיסר שהיה ממונה מטעם הממשלה על בעיות היהודים, ואפילו איים בגירוש לטרנסניסטריה, אבי איים בגירוש לטרנסניסטריה. יש גם דוגמה לאימות שלו נגד קצין רומני בספר ברומן ידוע של של הסופר איפל שנקרא ישראל הקומידם, שבו התעמת דדו עם קצין רומני שהטיל עונש מאוד כבד על, על 10 יהודים, והוא ביקש לקבל את כל העונש הזה, את הצלפות על עצמו. בסוף, תודות לתושייתו, לדיבורו, לשלוותו, הוא הכריע את הקצין והעונש בוטל. גם לאמר, לאחר המלחמה, בזמן המשגר הקומוניסטי, היה דדו מן המעטים שהתנדבו לסנגר במשפטים של אסירי ציון, תוך סיכון למעמדו עצמו. עדויות על מסירותו ופועלו למען יהודים בכלל ולמען אסירי ציון בפרט, מובאות באותו ספר שהזכרתי קודם. זה סיפורים מרגשים אחד יותר ממשנהו. בבוא ארצה זכה להכרת תודה של כל האסירים המשוחררים שכתבו דברים בשבחו. בארץ דדו המשיך בשירותו, בשליחותו הציבורית, נאבק למען תנאי חיים של עולי רומניה, חדשים וותיקים, וגם למען עמיתיו המשפטנים שהתארים שלהם מחוץ לארץ לא הוכרו בארץ, והם לא יכלו פה לעסוק במקצועם, ורק בעקבות מאמציו ושתדלנותו של אבי נפתח אולפן מיוחד למשפטנים עולים, ובסוף לימודיהם שם אלה זכו בהכרה בתעודותיהם. זה ההישג עצום. למרבה הצער, דדו נפטר בתום חודשיים מתחילת לימודיו. זה היה גורלו, גורל של פותחי דרכים. הוא היה מוערך ונערץ על כולם, גם בשל פועלו וגם תודות לסגולותיו. אומץ לב, עוז רוח, טוב לב ואנושיות, יחד עם חוש אחריות מפותח שאפיין אותו. אני מודה לכם על ההקשבה, ושוב תודה על כל הכבוד שהענקתם את האות הזה לאבי. אני רוצה גם לציין בסיכום שאני כבת יחידה ממשיכה לשאת את שמו רוזנקרנץ גם כן יחד עם שם בעלי. לעתים קרובות שאני פוגשת את האנשים ששומעים את השם רוזנקרנץ ומבינים שאני ביתו של דדו, מספרים כל אחד סיפור אחר איך הוא הכיר אותו, באיזה נסיבות, איך אבא עזר לו או הציל אותו בתקופה זו או אחרת. באחד בדצמבר 2020 מלאו 55 שנה מיום פטירתו, יהיה זכרו ברוך, ותודה רבה שוב. תודה רבה, דינה. אני באמת שמח שהצלחנו יחד להעלות את זכרו של אביך, שהיה באמת דמות למופת. אני מתכבד עכשיו להזמין שוב את אהוד רויטמן, נעשה דברים בשם הוריו, אריה ושולמית רויטמן, ודודו אברהם רויטמן, זכרונם לברכה. אברהם רויטמן פעל במסגרת הרזיסטנס הצרפתי בהברחת יהודים את הגבול לספרד. אחיו אריה, חבר בצבא היהודי, עסק בהנפקת תעודות מזויפות. כשאחיו נתפס, החליף אותו בהכשרת שיירות ההברחה לספרד. שולמית סבין רויטמן איינהורן, אשתו של אריה, הייתה חברה בצבא היהודי ובתנועת הנוער הציוני בצרפת. סייעה למשפחות במחבור ועסקה בהנפקת תעודות מזויפות. אהוד, בבקשה. טוב, תודה שוב, אלן. תודה לחברי ארגון בני ברית. דיברתי על משפחת איינהורן, זאת המשפחה של אמי, ועכשיו נספר עליה ועל אבי ודודי. ליחיל ורייצל רויטמן, סבא וסבתא שלי מהעיר מץ במזרח צרפת, היו שלושה בנים בגילאים 15, 17 ו-19, פול, לאון וז'אק, ושתי בנות שעוד חיות עמנו היום בירושלים, בית ואלן.
פול כבר קיבל את אות המציל היהודי בעבר יחד עם אשתו לאה, ז'אק ואבי ליאון מקבלים הערב את האות יחד עם אמי. שלושתם התגייסו למחתרת היהודית, ה-MGS, מובמור דשנס סיוניסט, ואו לצבא היהודי, לארמי שוויף, והם התגייסו למחתרת בעיקר בעיר גרונובלה, ופעלו גם בעיר טולוז. אדבר על אמי סבין. אמי סבין, שנולדה בבלגיה, הפכה להיות הזייפנית העיקרית במעבדה בגרונובלה. היינו איתה שמה וראינו את זה. היא יום יום, נערה בת 17, בלונדינית, לא נראית יהודיה, נוסעת מדירתה באופניים, מגיעה אל הבניין שבו הייתה המעבדה, אומרת שלום לשומרי מפקדת הגסטאפו שהיו בשכנות למעבדה, או להפך, אולי מעבדת הזיוף הייתה בשכנות למפקדת הגסטאפו, עולה, עובדת, מזייפת, מסדרת תעודות, יורדת למטה לאופניים, שמה בתוך הסל קדימה, עשרות תעודות מזייפות, עטופות בנייר עיתון, ונוסעת לה לדרכה. היא עבדה שם במשך כשנה וחצי, גם כאשר הקבוצה הצטמצמה, גם כאשר הגסטאפו סגר על גרונובלה בתור עיר מסוכנת, גם כאשר יום-יום התפוצצו שם מכונות תופת משני הדדים, זאת אמי סבין, והיא יצאה מהמלחמה בשלום, יחד עם כל הבנים של משפחות רויטמן ואיינהורן. היא עלתה לארץ ב-45 עם קבוצת חברי מחתרת, התיישבה בקיבוץ דליהו באמץ, בית שאן כחלוצה, התחתנה ב-50 עם אבי וחיה את רוב חייה עד לפני שנה ברמת גן. דודי ז'אק רויטמן, יעקב אברהם, היה חייל או לוחם מחתרת מהמעלה הראשונה, נקרא בשם ז'אק מורל, הייתה לו זהות מזויפת, בלתי ניתנת לפיצוח, והוא אכן אחרי שבריח כמות אלפי, עשרות או מאות יהודים בגבול הספרדי, פעולה מורכבת ומסובכת מאוד, צריך להוביל את האנשים ברכבת ובאוטובוס עד לכפר הקרוב לגבול, שם לפגוש את המבריח, לשלם לו סכום גדול וללוות את האנשים בהרים עד לגבול, לחזור בחזרה, לעשות שוב סיבוב כזה חדש. ביום אחד בטולוז, בתחנת הרכבת, הוא נתפס יהודים שלא היו ממושמעים ולא התפזרו בתחנה, יחד עם לאו כהן, שהיה האח של השופט העליון חיים כהן. את לאו כהן מיד זיהו שהוא יהודי, והיו לו גם עליו מסמכים שהסגירו אותו, וסופו היה שהוא נשלח לאושוויץ. ז'אק מורל, או הדוד שלי ז'אק, עמד בתוקף על כך שהוא לא קשור ליהודים, ושקוראים לו ז'אק מורל, הוא סטודנט לנצרות, והתעקש על כך, ואפילו אמר לחוקרים שלו, אתם יכולים לבוא לדירה שלי איפה שאני גר, ותראו שאני ז'אק מורל. היה לו רק מזל שאבי היה מספיק זריז להוציא מהדירה את התפילין לפני שז'אק הגיע עם הגסטאפו לדירה. ז'אק הובל לבוכנוולד, שהה שם במשך שנה בתור חובש, וחזר בשלום לפריז. בפריז הוא למד רפואה, הקים משפחה, ושני ילדיו, מישל ואודיל, מישל שחי בפריז ואודיל שחיה בבריסל, שומעים ומקשיבים לנו עד היום, הוא נפטר בסוף שנות ה-80. ואחרון חביב, אבי ליאון, זיכרונו לברכה, מהאמיצים שבחבורה, היה מהמובילים והמקוריים בקבוצת המחתרת. לאחר תפיסתו של ז'אק, החליף אותו בגבול הספרדי. אחד המבצעים המפורסמים שלו היה להציל או להוציא את אחיו הבכור פול מציפורני הנאצים. פול נתפס ליד הגבול בין צרפת החופשית לצרפת הכבושה, והוא שם בכלא של הגרמנים מתוך מטרה להעביר אותו לדרנסי ומשם לשלוח אותו למזרח. אבי נסע בכל רחבי צרפת ממפקדת גסטאפו אחת למפקדת גסטאפו שנייה, עם הזהות הבלתי ניתנת לערעור שלו בשם ז'אן סירו, עם תעודה של נוער שאוהד את היטלר, ונכנס למפקדת הגסטאפו בפריז ולמפקדת הגסטאפו בכל מיני בבורדו, שיחד את אנשי הגסטאפו הבכירים ביותר, והוציא את פול החוצה והעביר אותו את הגבול, ופול הגיע לטולוז בשלום ערב פורים בשנת 42.
אחרי המלחמה, אבי עלה יחד עם איבי וקבוצת חברים לשדה אליהו, בעמק בית שאן, ואת רוב שנותיו חי ברמת גן, היה מהנדס אזרחי ומהנדס מים, ועסק בפרויקטים רבים, נפטר לפני 28 שנה. פרשת עלילות המחתרת, ובעיקר קורצות גונובלו, מתוארת בספר שכתב לפני שנים, הסופר רזי ממד, בשם באו מתוך הערפל. תודה מיוחדת לבני ברית, ותודה מיוחדת לדוקטור צילה הרשקו, ההיסטוריונית, שחקרה את המחתרת היהודית בצרפת, ומובילה את המאבק על הכרה בהצלחת המחתרת היהודית בצרפת להציל 3/4 מיהדות צרפת, מספר דמיוני. כיום ממשלת צרפת, משום מה, מנסה לגמד ולאפס את חלקה של המחתרת היהודית, ולתת את הקרדיט לרזיסטנס הצרפתי. המחתרת היהודית בצרפת סיפורה עלום. מעשי הגדולים בסיפורה עלום. אני מקווה שהערב הזה ועוד ספרים ומחקרים שיובילו לכך שהמחתרת היהודית בצרפת תקבל את מקומה הראוי בסיפורי הצלת יהודים. תודה רבה לבני ברית ותודה רבה למארגני האות. תודה רבה, אהוד. באמת שיתפת אותנו בסיפור של משפחה למופת. אני רק אציין שליאון כהן, שהענקנו תעודה לזכור של ליאון כהן, לביתו, שגרה בירושלים. וגם כן רציתי לציין שדוקטור צילה הרשקו, היא בהחלט מובילה את הפעילות אצלנו בוועדה, בכל הקשור למחתרת היהודית בצרפת. אני מודה לה מכאן על הפעילות באמת לא מעצורים בנושא הזה. כאחרון נציגי המצילים, אני מקבל להזמין את נטע שוורצקופס כהנה, לשאת דברים על סבא סימון שוורצקופס, שיבדל לחיים ארוכים. פרופסור שוורצקופס היה פעיל בתנועת הנוער הציוני בלימוז' צרפת, שעסקה בהצלת יהודים. אחר כך הצטרף לקבוצת מקי, בראשותו של רובר גמזון, שעסקה בין היתר במציאת מקומות מחבור ליהודים ולילדים נטושים. נטע, בבקשה. ערב טוב, שלום. בעשורים הראשונים שלאחר תום המלחמה, השתרשה התפיסה כי הצלה של יהודים בתקופת השואה קשורה בהכרח לחסידי אומות העולם, וכי היהודים עצמם לא עסקו בהצלה בתקופת השואה. בשנים האחרונות נושא זה, שהוזנח ולא בצדק, תופס מקום מרכזי יותר ויותר בשיח, ובתוך כך אנחנו נחשפים לפעילויות אירואיות של יהודים רבים, אשר בזמן שהם עצמם היו נתונים לרדיפה ולסכנת השמדה, סיכנו את נפשם ונרתמו לרעיון הבלתי אפשרי של הצלת החיים היהודים ולחימה באויב הגרמני. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לבני ברית על כך שחשפו בפנינו סיפורים אלו, ונתנו לנו את האפשרות לספר את סיפורו של סבי, הרב פרופסור שמעון שוורצפוקס. סבא נולד בבישהיים של יד שטרסבורג, שבאלזס להוריו גדליה ניסן ג'ורג' ומרתה. הוא גדל כבן אמצעי לאחיו הבכור מיכאל אפרים, ג'רר, ולאחותו הצעירה דניז. בגיל 12, כאשר פרצה המלחמה, הגיע סבא כפליט אל לימוז', ושם שעה כמעט כל תקופת המלחמה. החיים בלימוז' העמידו את סבא בפני התמודדויות רבות, וכבר אז בחרו סבא ומשפחתו לסייע ולהושיט יד לפליטים יהודים שמצבם היה קשה משלהם. בכל אותה תקופה הקפיד סבא על קיום מצוות, הדבר עורר פליאה אצל יהודים ולא יהודים כאחד. לימוז' הייתה באזור החופשי של צרפת, אך גם באזור זה סבלו היהודים מגזרות ורדיפות. על אף זאת, במהלך כל תקופת התבגרותו בלימוז' הקפיד סבא להמשיך וללמוד, דבר שמאפיין אותו עד היום. גם כשבית הספר היהודי כמעט ולא תפקד, הוא התעקש וניגש לבחינות הבגרות. כמו כן, הוא לקח חלק בפעילות הצופים וטען כי בתנועה למדו בני הנוער את הדרך להתנגדות הפעילה לגרמנים. כשגברה הסכנה, נמלטו רבים מהמשפחה אל מדינות בטוחות יותר. אחיו של סבא, ג'רר, ברח לספרד, ואחותו הקטנה, דניז, הוברחה לשוויץ. סבא החליט להישאר על אדמת צרפת מולדתו ולהצטרף לפרטיזנים. משימת ההצטרפות הייתה לא פשוטה, כללה סיכונים רבים, מעבר באזור הכבוש, אך במהלך 1944 הצליח סבא להצטרף למקי. תאי המקי היהודיים היו ביטוי מובהק של תנועת ההתנגדות היהודית בצרפת. אלו תאים שבהם התכווצו קבוצות קטנות של צעירים במחבוא ביער
ומשם יצאו לפעולות חבלה ולחימה בגרמנים, ולפעולות סיוע ליהודים במקביל. עמקים ענו כמה מאות בודדות של לוחמים, והם השתתפו בקרבות השחרור של צרפת מידי הכובש הגרמני. הקבוצות התאחדו כחלק מהמאבק נגד הרדיפות, ברבות מהן היה ניסיון להקפיד על אורח חיים יהודי ככל שהדבר ניתן. תאי עמקים מבטאים את השילוב של המטרות היהודיות הפרטיקולריות והמטרות המחתרתיות הכלליות של צרפת. בין כלל הפעילויות של עמקי נכללת גם הברחתם של כמה מאות יהודים אל ספרד דרך הפירינאים. וכך מתאר אחד הלוחמים היהודים במקי פעילות זו. היה צריך ללוות כל אחד מהם לטולוז ולהלין אותו שם, לצייד אותו כראוי למסלול ההררי, לדאוג לו לתעודות זיהוי, שיעמדו בכל ביקורת אפשרית ולספק לו צידה לדרך. היה צריך לדאוג לכל צורכי האנשים עד שתימצא אפשרות מעבר. אפילו בלי להיכנס לבעיות הביטחון הסבוכות, לא קשה להעלות על הדעת אילו מאמצים היה צריך לעשות. תיאור זה יכול ללמד אותנו על העבודה הסבוכה, המסוכנת והמורכבת שלקחו על עצמם תאי עמקי היהודים. כל זאת במציאות של מדיניות רצחנית, בה היה מתבקש שאנשים ימקדו את האנרגיות שלהם בהישרדותם האישית. לאחר המלחמה, סבא החל ללמוד בבית המדרש לרבנים בפריז, ועד היום הוא עסוק בלמידה ואורה. הוא ניסה לליז לבית דרייפוס, והיא מתארת שעוד לפני חתונתם הוא הודיע על כוונתו לעלות לארץ ישראל. בשנת 1964 עלו יחד עם שלושת ילדיהם, אלי, אבי, חווה ודן לישראל, ובנו את ביתם בירושלים. בה גם נולד בן הזקונים יוסי. בארץ היה כבר אחיו הגדול ג'רר שעלה לאחר המלחמה ולחם כאן במלחמת השחרור. עד היום מחוברים סבא וסבתא למורשת הצרפתית שלהם, ואכן סבא הזכיר בסיפורו פעמים רבות כמה אזרחים צרפתיים התגייסו לעזרתו בתקופת השואה. עם זאת, בחר סבא לבנות את חייו בישראל, בהתאם לתפיסה שהנחתה אותו גם בתקופת השואה, שכל ישראל ערבים זה לזה. תודה רבה על ההזדמנות לספר את הסיפור, ותודה לבני ברית על ההזדמנות. תודה רבה, נטע. אנחנו מאוד מתרגשים שהצלחנו להניק, לסבך את האות המציל היהודי עוד בחייו, ואני מקווה שתמסרי לו באמת... הוא נמצא כאן. הוא נמצא? אוקיי, אז אנחנו אולי לא ההזדמנות הזאת, אולי בהזדמנות אחרת, נשמח מאוד לשמוע ממנו גם באופן אישי, וגם לפגוש אותו. אנחנו מקווים שהמצב הזה שמחייב אותנו לעשות את הטקסים בצורה כזאת תחלוף, ושנוכל גם לפגוש אותו במהרה בימינו. אז תודה רבה. אנחנו נסיים את הטקס בדברי סיכום מאת דוקטור חיים כץ, יושב ראש המרכז העולמי של בני ברית, ואחריו יובל אלפן, סגן יושב ראש הוועדה להוקרת גבורתם של המצילים היהודיים בשואה. חיים, בבקשה. אני אגיד כמה מילים באנגלית, ואחרי זה אסיים בעברית. I would just like to say that we've just heard a truly amazing array of inspiring stories of Jewish heroism. It's also very emotional to see all these people. You know, you read stories, but when you see the people, the children of the actual Matzilim, it's a different experience altogether. And it's actually quite heartrending that we as the people had to go through what we had to go through and produce these heroes who certainly didn't intend to be heroes in the first place. Unfortunately, the story of Jewish heroism is known to very few outside the circles of family and friends of these outstanding individuals. I'm very proud of the role of Bnei Brith International and the Bnei Brith World Center has taken to correct an oversight of many years, during which these people and these heroes received little or no recognition from the Jewish people or from the Jewish state. This is now being corrected. And one of the things that I'd like to do is to thank Chaim Wort, who is the founding chairman of the Committee to Recognize the Heroism of Jewish Rescuers during the Holocaust, himself a Holocaust survivor, who was rescued by Jews and non-Jews alike for his pioneering efforts in this field. And the amount of time that he has spent on this over the last 20 years, which has thankfully borne such fruit
and will continue to do so. I also want to thank Alan Schneider, who our director, who does a fantastic job under very trying times, like getting this event together, not a simple thing to do. And I also like to thank his very efficient and wonderful assistant, Eti Fadida, who without whom we really couldn't be doing very much. But thanks again to both Alan and Eti, and let's keep up the good work. And to all of you who are listening to this, join us, be in touch with us, and we call on you to maintain contact with us and to help us arrive at the goals that we have set ourselves. And these things are already bearing fruit, as I say, but they can do more before the memory is completely extinguished. אני קורא לכל אלה שהשתתפו בטקס הזה לשמור על הקשר איתנו ולסייע לנו להגשים את התוכניות והמטרות שהצבנו, אשר גם אם ללא כל ספק הם כבר מצליחים, אפשר לעשות, להגדיל אותם ולהגביר אותם. אני גם חייב להודות לאברהם חולי, שאני אגיד את זה בצורה חיובית, יש אנשים שמשוגעים לדבר, והם משוגעים לדבר באופן חיובי ביותר, והם גורמים לתמורות חיוביות. אברהם הוא אחד מהאנשים האלה, ואנחנו רוצים להגיד לו תודה רבה. יובל, בבקשה, דברי סיכום. עכשיו שומעים אותי? כן. ערב טוב, שלום רב. הענקת אות המציל היהודי הוא אירוע מרגש לכם משפחות, לכולנו פה ולי אישית. לפני כמה שנים עמדתי ביער ירושלים ליד אנדרטת גבילי האש, ובטקס רב רושם קיבלתי את האות עבור אבי משה אלפן ז"ל ממנהיגי מחתרת תנועות הנוער הציוניות בהונגריה. פרק הגבורה של יהודים שהצילו יהודים בתקופת השואה לא קיבל את המקום הראוי לו. מדינת ישראל באמצעות יד ושם בחרה להוקיר את אותם גויים שהצילו יהודים ולהעניק להם את עוד חסיד אומות העולם, ובצדק רב עשתה. אך משום מה היא התעלמה, ואולי בחרה במודע, שלא לעלות על נס וגם להוקיר יהודים שחירפו נפשם והצילו יהודים. בשמחתי, בשלוש שנים האחרונות יצאנו קשר טוב עם הנהלת יד ושם, והצלחנו להשפיע ולשנות ולו במקצת את גישתם לנושא. העובדה כי בשנת 2020, עקב בקשותינו, הנושא המרכזי של יד ושם בטקס יום השואה והגבורה היה על יהודים מצילי יהודים, מדברת בעד עצמה. ברצוני לצטט לכם רק מספר משפטים ממכתב ארוך שכתב לנו בניתון כבר לפני מספר שנים, פרופסור אסא קשר. כך כתב, גם היהודי שחירף נפשו בניסיון להציל יהודים, שפעל מתוך תודעת החובה להציל את בני עמו מידי המבקשים להשמידם, ראוי לכבוד ולהוקרה. השאלה אם מאמצי הצלה כאלה היו בגדר חובתם של יהודים אינה מעלה ואינה מורידה. ראשית, הם גילו אומץ לב קיצוני, ממש חירפו נפשם למען זולתם, וכבר על כך הם ראויים להוקרה. ושנית, הם עשו זאת במקום שבו רבים מאוד לא עשו זאת, מטעם זה או אחר. הם בלטו בתוך הרבים שלא נהגו כמותם, ועל כך הם ראויים לכבוד ולהוקרה. הוועדה להוקרת גבורתם של המצילים היהודים והמרכז העולמי של בני ברית בירושלים פועלים כבר שנים כדי לנסות ולתקן את העוול שנוצר זמן רב. מתן אות המציל לאותם מצילים הוא אחד הדרכים לאותה הכרה מוסרית והוקרה ראויה באנו מאמינים. עד היום קיבלו את אות המציל היהודי הם או בני משפחותיהם בשמם 344 מצילים. אנו מקבלים עדיין עדויות חדשות ובוחנים אותם לאור הקריטריונים שנקבעו על ידי ועדת מומחים שהקמנו. בטקס בקיבוץ יד מרדכי בשנת 1994 אמר אבי משה אלפן, אנחנו החלטנו לעשות הכל לסכל את משימת ההשמדה. ידענו
עם ישראל לא יתקיים ללא יהודים. יש להציל כל נפש בישראל, לעקור כל יהודי מציפורני חיית הטרף, בכל מחיר, בכל דרך. בדיבור אחד, לא עת לקדושת השם, אלא לקידוש החיים. לנו, מתן אות המציל היהודי הוא עוד נדבך לאותה מודעות שאנו מבקשים לעלות בציבור הישראלי והעולמי, שהיו יחידי סגולה, כמו כל הגיבורים שהוזכרו כאן היום, שפעלו מתוך סולידריות וערבות הדדית כדי להציל בבני עמם, להציל חיים, לשמור על קיום העם היהודי. לכם משפחות נרגשות, אני יודע עד כמה חשובה אותה הכרה והוקרה. המצילים שקיבלו היום את האות ראויים לשמש כדוגמה ומופת לעם ישראל. תודה רבה לכם. תודה רבה יובל. אני מבקש לסיים את התשדיר הזה, את הטקס הזה, בהבאת תודה לנשיא בני ברית צ'רלס קאופמן ולמנכ"ל בני ברית דניאל מריאשן, שתומכים לאורך שנים בפעילות שלנו בנושא הזה, וגם כן לאלכס קינג שחולש על התשדיר הזה מרחוק. אני מודה לכל המשתתפים ולכל אלה שעזרו לנו להקים ולקיים את הטקס הזה. תודה רבה וערב טוב.